שלום וערב טוב לכולם, אנחנו נמצאים היום בחוויה פרדס חנה בנושא של תקשורת בין אישית. נושא ההרצאה שלנו זה כיצד אנחנו יכולים לייעל את התקשורת הבין אישית שלנו. אני רוצה להגיד את הכלל שלמי שיש לו את זה לא צריך את ההרצאה הזאת בכלל. מה זה אומר? אבל השאלה איך אני מגלה אותו. האנשים המצוינים ביותר בתקשורת בין אישית הם האנשים שהאגו שלהם הוא נמוך ביותר. למשל דוגמה, אתה בא לאדם ואתה אומר לו, תשמע חביבי איזה יופי היה ביום חמישי, נסענו עם חוויה והיינו באור הגנוז. בונה, למה לא אמרת לי? עכשיו שימו לב רגע דקה אחת לתקשורת הזאת. אתה בא ומספר לו משהו שנהנית. אתה יודע איזה כיף היה לי ביום חמישי, רגע למה לא קראת לי? זאת אומרת, אותו בן אדם עכשיו בכלל לא מקשיב למה? למה שאתה בכלל? הוא חוץ מעצמו, הוא פשוט לא רואה שום דבר. לא רואה. נתחיל ככה. א', ככל שאתה פחות צודק, סימן שאתה יותר אנושי, סימן שהתקשורת שלך היא הרבה יותר טובה. הרבה יותר טובה. הייתי פעם אחת בהרצאה של הרב דני נשיא. אם אתם מכירים את הרב דני נשיא, מנכ״ל ערכים, ובהרצאה היה שם אדם שהצביע ואמר, תשמע הרב, לפי דעתי העולם הזה הוא בכלל לא עגול, העולם הזה הוא ממש שטוח, הוא ישר, יש התחלה ויש סוף. אמר לו הרב, מאוד מעניין מה שאתה אומר, אני מאוד אשמח לשמוע את הדעה שלך. ככה אמר לו. אחר כך הם ישבו בלובי ובמשך חצי שעה האדם סיפר לו את התיאוריה שלו. הוא התחיל לדבר ולדבר ולהסביר שיש עולם שהוא ישר והכל. ואחרי חצי שעה שהאדם פתח את הפי ודיבר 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 ללא סוף. אחר כך הוא אמר לרב, אתה יודע מה, אני לא יודע בכלל אם זה נכון מה שאני אומר. הוא השתכנע מהדברים שהוא אמר. מה קרה עד היום? אף אחד לא הקשיב לו. כל אחד שהוא בא ואמר לו, חבר'ה, העולם הוא שטוח, אמרו לו, תשמע ידידי, אתה... היה מישהו יום אחד שהקשיב לו, ואותו מישהו שהקשיב לו, הוא שמע את עצמו סוף סוף, ואז הוא הצליח להבין לבד. נתחיל לאט לאט, עקב בצד אגודל, יש לנו היום הרבה חומר, והנושא הזה הוא באמת קשה, הוא קל לדיבור וקשה להשמה. אבל אם אנחנו נשים לב, אנחנו נראה שאנחנו נצליח מאוד בתקשורת בין אנושית, ויקרה את הדבר הכי יפה בעולם שאנחנו רוצים שאנשים יאהבו אותנו. זה הדבר הכי הכי שאדם רוצה בעולם, שפשוט יאהבו אותו, אהבה של אמת. נתחיל. ישבתי פעם אחת בסוכות אצל רב מאוד נחמד, זה היה לפני 12 שנה. וכשאנחנו יושבים, טלפון היה בסוכה, פתאום אנחנו מקבלים שיחת טלפון. שלום הרב נמצא. אומר לו כן, אומר לו שלום הרב. יש לי עכשיו לפניי מכתב התאבדות וכדורים שאני הולך להתאבד. רציתי להודיע לך, אתה אדם מאוד יקר, ורציתי להודיע לך, לפני שאני מתאבד, להגיד לך תודה רבה על הכל. ואז הרב אמר לו, תשמע, אני לא יודע מאיפה שמעת שזכיתי בירושה כל כך כל כך כל כך גדולה, אבל אתה לא צריך לעשות לי בכלל תרגילים כאלה שאתה הולך להתאבד. אתה צריך כסף, אני אעזור לך. אבל למה אתה עושה לי? הוא אומר לו, באמת הרב, אני הולך להתאבד. הוא אומר לו, עזוב עם המניפולטיביות הזאת. אתה צריך עזרה, אני אעזור לך. אתה צריך סכום גדול של כסף. תקבל. אבל אני לא צריך את השקרים האלה. רבותיי, אתם יודעים מה קרה פה? הוא שיקר לו, זה נכון. או שהוא אמר את האמת הכי נכונה בעולם. שזאת... בינגו, ידידה היקרים. או, מי שבאמת רוצה, ישבתי השבוע עם זוג במשך 3.5 שעות. זוג עם 4 ילדים שרוצים להתגרש. הוא רוצה את הילדים, זה רוצה את הכסף, את הילדים, הזמינו אותי בתור מגשר. שלוש וחצי שעות אני יושב עם אותו זוג ובסוף לא הצלחנו להגיע לשום הסכמה. ואז שאלתי אותם שאלה, מדוע לא הצלחנו להגיע להסכמה? התשובה האמיתית היא
שאף אחד מבין שניכם לא רוצה להתגרש. כי אם מישהו היה פה באמת רוצה להתגרש, אתם יודעים מה קרה? אתם הייתם מתגרשים מהר מאוד. סימן שלא הגעתם להחלטה, זה סימן שבאמת אתם לא רוצים את זה באמת. וזה מה שאומר הרב וולבה בעלי שור. הרב וולבה אומר, אם בן אדם עשה משהו, זה סימן שהוא רצה לעשות אותו. זה פילוסופיה מאוד גדולה. אבל אם אדם עשה אותו, סימן שזה באמת הרצון שלו. שזה באמת מה שהוא רצה. נתחיל לאט לאט תקף בצד אגודל, שהחלק הראשון שלנו נקרא אכלה. מה זה אכלה? בתקשורת בין אנושית, אכלה. להכיל. להכיל. להכיל את הזולת בלי לשפוט אותו. כלל ראשון ביחסי אנוש, להכיל את הזולת בלי שום שפיטה. זאת אומרת, כאשר אני מדבר עם אדם, אני מכיל את הרצון שלו, אני נותן לו מרחב, ואני בכלל, בכלל, בכלל לא שופט שום שפיטה. מאזין. תכף נדבר על הקשבה, אבל השלב הראשון זה האכלה. האכלה, הגדרתה, יכולת להבין מבחינה נפשית את המקום שבו האדם נמצא עכשיו. היכולת להבין מבחינה נפשית את מצבו של האדם שהוא נמצא עכשיו. באיזה מקום האדם הזה עומד? מישהו פעם אחת פגש מישהו ברחוב, אומר לו, טוב שפגשתי אותך, אני צריך דחוף הלוואה של 100 דולר. הוא הסתכל עליו ככה ואמר לו, אם זה היה דחוף, אתה היית בא אליי הביתה ולא פוגש אותי ברחוב. סימן שזה באמת לא דחוף. דוגמה, היה לי פעם אחת ייעוץ אישי, הגיע אליי אדם מאוד נחמד, שסיפר לי סוד כמוס שלא סיפר אותו לאף אחד. יש לו שני גמדים. מגיל 5.5, הוא רואה את הגמדים האלה. יש להם שמות, והוא רואה אותם, הוא מדבר איתם. לפעמים מדבר עם אשתו, והוא רואה ששני הגמדים יושבים על אשתו. אחד יושב בכתף הזה, והשני יושב בכתף השנייה. קודם כל, כשאתה שומע כזה דבר, קודם כל, הזדהיתי דבר ראשון. האדם הזה שנמצא עכשיו במקום שהוא רואה גמדים. הוא רואה גמדים. הוא מספר לי משהו שהוא בטוח חושב שזה נכון. ממה הוא מאוד חושש? שאני לא יאמין. למה הוא חושש שאני לא יאמין? כי למה הוא חושש שאני לא יאמין? למה הוא חושש שאני לא יאמין לו? בינגו. כי הוא לא מאמין לזה. כי הוא לא מאמין, כי אם אני בטוח ב-200% במשהו, אני לא אפחד שאתה לא תאמין, אני אבין שאתה בדרגה מאוד נמוכה ולא יכול לראות את הדבר. ואז רבותיי, התחלתי ביחד עם האדון לדבר על הגמדים. איזה יופי, איזה נחמד, זה מצוין, מה הם אוכלים, מה הם שותים, האם הם מתלבשים, איפה הם מתקלחים, מה קורה איתם, האם הם גודלים, האם הם לא גודלים. ואז לאט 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 ככל שהיא, שהוא דיבר ודיבר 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 ודיבר, מה קרה לגמדים? פשוט נעלמו. נמאס להם להקשיב. אכלה זה הבנה שיש כאן אדם שנמצא במצב מצוקה, וכיוון שהוא נמצא במצב מצוקה, אני קודם כל מבין שיש כאן אדם שנמצא במצב מצוקה. זה הרבה יותר קל להיות בתפקיד של מטפל מטופל מאשר בסתם אדם שאתה פוגש אותו ברכבת, או מאשר סתם חבר שאתה מדבר איתו. כי כבר כאן אתה מוכן לדרגה הזאת. ונחשוב שהאדם שנמצא לפנינו הוא מטופל, אז אני עכשיו נמצא במצב של מטפל, ואם אני נמצא במצב של מטפל, כי ידידה היקרים, בואו ננסה לתאר את עצמנו שכל אחד מצליח במה? בחיים בכלל. בחיים בכלל הוא מקבל את הדבר שכולנו זקוקים לו הכי הרבה ביותר. אהבה ללא תנאים. אהבה שאינה תלויה בדבר. איי, איי, איי.
אהבה שאינה תלויה בדבר. אתם יודעים איזה יופי זה לקבל אהבה שאינה תלויה בדבר? זה מתחיל, רבותיי, מטלפון, מחבר, מפגישה, מדבר, ממנקה, מכל מקום בעולם, כל מקום שאתה הולך בעולם, יש לך תקשורת. אני אתן לכם דוגמה מעניינת. יש מצבים שאתה פוגש אדם שהוא מוכר לך. מוכר לך, ואתם עוברים ביחד ברחוב, ואתה עושה איזה מין שלום כזה. מניד את הראש כזה. זה מין אדם שהוא לא חבר שלך. הוא מכר מאוד רחוק. נכון? הוא מכר מאוד רחוק. ולפעמים יש כזה תחושה, רגע, אני אגיד לו שלום, אני לא אגיד לו שלום. אני ככה. זו תחושה שיש באדם. לאנשים שנכנסים. מצוין. זה מוריד... זה מוריד מבוך. זה מוריד מהמבוכה שלי. בינגו! רבותיי, שימו לב איזה יופי, הגברת מה אומרת? היא אומרת לאנשים שלום במעלית כדי להגיד להם שלום? לא. כדי להקל על המבוכה ועל המצוקה שלי. שלב מספר אחד בתקשורת בין אנושית זה החלה שאני מכיל את הזולת. זאת אומרת, אני מבין שיש כאן אדם שלא חושב כמוני. אני כאן מבין ומכבד את הרצון של האדם שלא חושב כמוני ואינני שופט אותו בכלל. שלב מספר 2, וזהו השלב הקשה ביותר בתקשורת בין אנושית, שמו בישראל, הקשבה. מה זה אומר הקשבה? הקשבה זה מין סוג של תכונה נדירה בעולמנו, שבה האדם יושב ושומע את מה שקורה לשני, וממש ממש אכפת לו. הכפיל תפי שאותו אדם מכין, ממש ממש אכפת לו מה קרה לו ביום חמישי, מאוד מאוד אכפת לו מהמינוס שיש לו בבנק. הקשבה היא מלאה, זאת אומרת להקשיב. יש הלכה שאומרת, שימו לב, אידי דטרית למפלט לא בלה. אני חוזר, אידי דטרית למפלט לא בלה. מתוך שהוא תרוד אידי דטרי למפלט, מרוב שאני תרוד להוציא, אינני יכול לבלוע. במה ההלכה הזאת נמצאת? ההלכה הזאת נמצאת במליחת בשר. כאשר מולחים בשר, לוקחים מלח, ושמים את המלח, מפזרים מלח על הבשר. עכשיו יוצא דם מתוך המלח, נכון? דם מתוך הבשר. למה הדם עצמו לא חוזר לבשר? אבל הדם שיוצא למה לא חוזר אחורה? כיוון שהוא עסוק להוציא, הוא איננו יכול להכניס בחזרה. איזה פעולה אני עושה עכשיו? מוציא. כיוון שאני דטריד למפלט, הראש שלי עכשיו תרוד, מה לעשות? להוציא. כיוון שאני עכשיו הולך להוציא, אני לא בולע. מה זה אומר? בבקשה? עכשיו בדיוק, עכשיו אני צריך, מה לעשות? לפלוט החוצה. מה קורה כאשר שני אנשים יושבים לשיחה? אני מקשיב, אבל ההקשבה שלי מחכה לשנייה, שבה אני אקבל איזושהי הפסקת אש מהצד השני, איזושהי הפוגה קלה. ברגע שיש הפוגה קלה, מיד ידידנו היקר מתפרץ, שמע מה קרה לי. שמע, אתה יודע בדיוק מה שהיה לך? זה בדיוק מה שהיה לי. ממש ככה קרה לי גם. אתה יודע, ואצלי היה גם כן, אתה יודע ולי היה פעם, אתה יודע וככה קרה לי, ואתה יודע וזה היה לי. לא רק שזה לא מנחם אותו, זה מפריע לו, הוא גם לא יכול לבלוע עכשיו את מה שאתה אומר, בגלל שהוא תריד למפלט. הוא לא מסוגל לבלוע. הוא לא מסוגל לבלוע. עכשיו, אני צריך לדעת דבר אחד. כאשר אני רוצה לדבר, אני צריך לבחור את האנשים המתאימים שאיתם אני יכול לדבר ולשפוך את ליבי ולהוציא החוצה את מה שאני מרגיש. ידידי היקרים, היזהרו לכם מן האנשים הגרזניים שאתם רוצים לפרק את מה שיש לכם. אל תוציאו את מה שיש לכם ליד טיפוסים ששמם בישראל איובי זאבי.
מה זה איובי זאבי? מר כמו איוב, טורף כמו זאב. מר, פשוט מריר. החיים לא טובים, והמדינה לא בסדר, והממשלה לא טובה, והכל לא טוב. וכן, מה? אבל זה נכון, נכון. זה מאוד נכון, זה ממש ממש נכון. זה נכון, זה יותר קל, יותר טוב לו, אבל זה שרוצה להקשיב לדברים האלה. אם אני עכשיו אלך וידבר, אתם מכירים את הדודות, בואו לקחו סיטואציה. אתם הולכים לפעמים לחתונה, לבר מצווה, נכון? בחתונה ובר מצווה או בברית מילה, אתם פוגשים את מי? איזה מין דודה אחת מאוד רחוקה. או איזה דוד אחד מאוד רחוק, או איזה בן דוד שלא נפגשתם איתו 8 שנים. אוקיי? ואז בפגישה, שלום, מה שלומכם? ואז הדודה הגדולה מיד אומרת שהיא גידלה אתכם. הוא גדל אצלי! על הידיים, על הברכיים שלי הוא גדל! ואז אתה אומר לדודה הבאה, וגם היא אומרת אותו דבר. הוא גדל על הברכיים, ולמה אתם לא באים לבקר? תבואו! אז אנחנו אומרים, אנחנו נבוא! ואומרים, תבואו! אנחנו נבוא! ואף אחד לא בא, ידידי היקרים! כולם גידלו אותי עליו, אף אחד לא בא! אף אחד לא קם! ופתאום מופיע איזה דוד, שהוא מתעניין. מה את לומדת? מה אתה עושה? התחתנת? יש לך חבר? עכשיו רבותיי, כל שאלה יותר עוקצת מהשאלה השנייה. איזה שאלות! איזה שאלות, איזה עקיצה! אתה רואה שה... אתה רואה שהמצב שלה הוא ככה, מה אתה שואל? מה אתה שואל אותה? אה? זה לא אמיתי. נכון. בבקשה? החשיבות שיש אצלו, זה להראות, אני רוצה להראות. בדיוק. ידידיי היקרים, אתם רוצים חיים ורודים? כן או? רבותיי, ורוד זה משעמם. צריך חיים בהרבה צבעים, נכון? חיים בצבעים, בשחור, בלבן. תכנסו למקום הכל ורוד, תגידו איזה שעמום פה, מה זה? נכון? אנחנו רוצים שיהיה לנו מה? סגול. הרבה ורוד. הלאה. הקשבה נכונה היא להקשיב לזולת תוך כדי שאני לומד ומנסה להבין מה אותו אדם רוצה להגיד. הקשבה זה לא איזה סוג מסוים של עודנה או הפסקת אש שאני נותן לאדם לדבר. אני מקשיב ואני לומד. איזה נקודות? בתורת המחירות זה נקרא תורת הפיקים. בדיוק. תורת הפיקים. כן, למשל דוגמה, איש מחירות טוב. בא אלו אדם אומר, אגיד לך את האמת, אין לי ממש ממש, אני רוצה למכור לזולת משהו. אומר, אגיד לך את האמת עכשיו, באמת אני רוצה לקנות את המוצר, אבל אין לי זמן. אני כל הזמן עסוק עם הילדים, אני כל הזמן מרגיש שאני מאוד עייף, וקשה לי לקחת את המוצר הזה עכשיו. זאת אומרת, היה לי כאן בשיחה שהוא אמר, ילדים, נכון? אז אם יש לי איזה משהו בשביל הילדים, מה אני עושה? שולף, אני זיהיתי אצלו חוסר, שיש לו בעיה, הוא מספר לי דברים סתם. אבל תוך כדי זה שאני קולט מה הוא מספר, זה אותו דבר. קחו למשל דוגמה, אתם נכנסים למחסני חשמל, אתם רוצים לקנות עגלה, רוצים לקנות חתול, רוצים לקנות פלזמה, רוצים לא יודע כל מה. אתה בא נכנס, אתה מסתכל על זה. שאלתי פעם אחת, הייתי בהרצאה בפני אנשי מחירות במחסני חשמל. הגעתי לשם ושאלתי אותם, ידידיי המוכרים, מי יודע מה המשפט הכי טוב להגיד ללקוח כאשר אתה רואה אותו שמסתכל על איזה משהו? מה המשפט הכי טוב להגיד ללקוח? אפשר לעזור לך. כן. זה במבצע. בחרת מוצר מצוין, יפה, סימה, מצוין. מה המשפט הכי טוב? איזה טעם טוב יש לך? איזה טעם טוב יש לך? בדרך כלל, שימו לב, רוב 99 מאנשי המחירות בעולם, יש להם את המוצר שאתם רוצים לקנות. גם לי יש כזה בבית. יש לו את המכונת כביסה מכאן ומכאן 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 ומכאן. בדיוק, קניתי לדודה ולסבתא ולכל זה.
זה האמפתיה. ורבותיי, אני הגעתי גם למסקנה שברגע שאתה נותן לקליינט אמפתיה ומקשיב לו, נכנס לתוך הדברים שלו, קנית את האמון שלו. רגע, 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 סדר, כן. אנחנו מתפתחים, לא תמיד. תראה את הפרסומת של טורנדו, זה דבר שאם ניתנו לי אותו בחינם, אתה מרגם טורנדו, אני לא אקח אותו. רק בגלל הפרסומת שלו. זה משהו נוראי. מעניין. טוב, רבותיי, אני אגיד לכם את האמת. לא עושים פרסומת עכשיו. יש פרסומת שמקלקלת. יש פרסומת שמקלקלת. כן, רעיון נחמד. עמי, מה רצית להגיד? איי, איי, איי. עמי, אתה הגעת לדרגה של רבן גמליאל. אמר רבן גמליאל, כל ימי גדלתי בין חכמים ולא מצאתי לגוף טוב אלא שתיקה. שימו לב, גם כתוב במשלי, גם אביל שותק חכם יחשב. עכשיו אני לוקח בן אדם, מביא אותו עכשיו מפרדס חנה, יש פה, יש לכם פה מקום. בן אדם, איך אומרים, אין עם מי לדבר, אין לו תקשורת, מלביש אותו פה בעניבה, הוא יושב. כל ההרצאה הוא עושה ככה. הוא רושם ככה קצת, הוא מדבר. הוא לא דיבר מילה, הוא נחשב הכי חכם שיש בעולם. רבותיי, רמת האינטליגנציה שלו הרבה יותר נמוכה מהטמפרטורה של החדר הזה. אבל זה לא יעזור שום דבר. ידידנו המנומס בעל החשיבה האינטליגנטית, הוא שותק. הוא נחשב הכי חכם שבעולם. יש סוג מסוים של בחינה. סייג לחוכמה? שתיקה. בדיוק, שתיקה. הקשבה בזמן כעס. פה נכנסת בעיה מאוד רצינית. כיצד אני מקשיב כאשר הזולת כועס עליי ביותר? כן, הוא כועס עליי, כועס על הסיטואציה, כועס על התחושה. בא בן אדם עכשיו כועס. רבותיי, הקשבה בזמן כעס, בבקשה? הכי טובה, להגיד לו אתה צודק. להגיד לו אתה צודק. לשתוק. להתעלם, לתת לו לכעוס. לתת לו להוציא את זה. לתת לו לסיים, לסיים. ואם הוא משקר? ואם הוא משקר? אין לכם דוגמה מעניינת. לא להתווכח איתו. יש לפעמים מצב, יש לפעמים מצב שרק אם אתה מכניס לו שתי מילים, אתה רק אומר לו שתי מילים, הכל נרגע. אתה רק שתי מילים, תקשיב רגע דקה אחת. אני רוצה להגיד לך משהו, אבל שנייה, בא בן אדם למשל דוגמה, קבעתם ברחוב ג'בוטינסקי 9. גברת נוח שוורצברגנדוביץ', נכון. קבעתם ברחוב ג'בוטינסקי 9 עם גברת שוורצברגנדוביץ'. עכשיו, במייל שהוא שלח לכם, כתוב 89. אוקיי? כתוב 89. שעה. שעה אני מחכה. גברת שוורצברגנדוביץ', מה עושה בדרך כלל? למעלה. למעלה. מה היא עושה? מבשלת, זורקת עציצים, לא יודע מה שהיא עושה, נכון? ואני יושב ומחכה. עכשיו, אם אתה, תגיד לו, רגע, והוא צועק! אני יושב, אני מחכה, ונמאס לי, וחם לי, וקר לי, ולא תדרר! ואתה אומר לו, רגע, שנייה, אבל אתה רוצה להגיד לו שבמייל מה היה כתוב? 89. אדוני, ידידי המנומס, בעל החשיבה האינטליגנטית, אתה טעית. אתה טעית. עכשיו, אתה רוצה להגיד לו את הנקודה הזאת. מה אתה צריך לעשות באותה נקודה? לעצור אותו או לא לעצור אותו? או לתת לו לשפוך? מצוין. כיוון דתריד למפלט. לא בלה. הוא עכשיו תרוד להוציא את הדברים החוצה. עזוב אותו ידידי, תן לו להוציא את הדברים החוצה. עכשיו ככה, תראו. ההרצאה היא נחמדה. בסדר, אנחנו מדברים. כל טוב ויפה. אבל מחר בבוקר, מה יכול לקרות? אנחנו נפגשים עם אדם בסופר ונכנסים לדומיננטיות מאוד מאוד קשה. עצם העובדה שזה נמצא אצלנו איפה? בתת מודע. ההבנה שלי שהאדם שכועס עליי הוא במצוקה. נקודה. מי? אין אנשים רעים בעולם, יש אנשים? טובים. אין אנשים רעים בעולם, יש אנשים? רע.
רע להם, בינגו. אין אנשים רעים בעולם, יש אנשים שרע להם. בבקשה? הוא נמצא עכשיו, הוא נמצא, זה שהוא בוחר, זה שהוא בוחר, זה סוג מסוים של שפיטה שאני שופט אותו. אני אומר לו, ידידי היקר, אתה בחרת. למה? מה אני מרוויח מזה שאני אומר לו, אתה בחרת? לא, אבל אני שמתי, לא, זה מוסר, אני נותן לו מוסר. זה רק מכעיס. כן. מה אני עושה לו? הוא מחפש בכלל את העין הזאת? לא, הוא לא נמצא במצב שהוא כזה. אחד פעמי, כשבאדם כועס, אני מבין את זה שצריך לשתות. אבל אם שוב פעם הוא כועס על כוס, זאת אומרת, הוא גם חייב, אני אומר, הוא לא חושב. אם הוא כועס פעמיים, ככה, השאלה היא כזאת. אם בן אדם שואל שאלה ואתה עונה לו תשובה, והוא שואל עוד פעם שאלה ואתה עונה לו תשובה, והוא שואל עוד פעם שאלה ואתה עונה לו עוד פעם תשובה, סימן שזאת לא הייתה שאלה, זאת הייתה צעקת כאב. זאת הייתה סוג מסוים של צעקת כאב. הבן אדם זועק מתוך תוכו, הוא זועק, הוא רוצה ממש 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 להוציא את הדברים החוצה. עכשיו תראו, בעצם, הדבר האמיתי והטוב ביותר כדי להגיע עם אדם לסוג מסוים של דומיננטיות זה שאלת שאלות. לשאול אותו שאלות. להוביל אותו לנקודה הזאת. מקודם אמרו, אתה צריך להגיד לו, ידידי היקר, החיים הם בחירה ואתה בחרת בחיים. איך? זה עוד יותר מרתיח אותו. האם אני, הדבר הטוב ביותר בעולם לשנות אנשים, ולתת להם להבין לבד את הבעיה שלהם. לתת להם להבין לבד, ופה... לא כולם מבינים, זאת הבעיה. לא כולם רוצים להבין. חלק גדול מהאנשים... מה זה מטרה ושואלת אותו שאלות, מפעילים מגמובל, מטרפל עם עצמו, ואז אתה אומר לו, אוקיי, מה רצית? אוקיי, בסדר. עשית אחד, שתיים, שלוש, ואז אתה משחרר אותו. מצוין. אני אתן דוגמה למה שעמי אמר עכשיו, דבר מעניין. הייתה אצלי גברת אחת חוזרת בתשובה ברוך השם בסייעתא דשמיא. היא התחילה להתחזק לאט לאט, שומרת שבת, מדליקה נרות, עושה קידוש, מברכת על החלות. אבל יש לה בעיה אחת. היא מעשנת מלבורו לייט. כן. היא באה אליי ואומרת לי, גלעד, אני כבר שנה מצליחה לשמור שבת בכל המקומות. אבל עם הסיגריה, אני לא מצליחה. או ככה. שאלתי אותה, תגידי לי, למה את לא מצליחה לשמור שבת? למה את לא מצליחה? את רוצה לא להפסיק לשם בשבת? כן, אני רוצה להפסיק לשם בשבת. אז למה את לא מצליחה? אמרת לי, אני לא יודעת. אמרתי לה, את כן יודעת. אמרת לי, אני לא יודעת. אמרתי לה, תחשבי. היא אומרת לי, אני יודעת, אני מרגישה, פתאום נכנסת השבת, אני עושה את הקידוש, אני שר הזמירות פתאום, אני מרגישה קצת זה, אני נזכרת בכל מיני דברים, נזכרת בבעלי, נזכרת בזה, נזכרת בכל מיני דברים, ואז אני מרגישה לא טוב, ואז לא יודעת מה לעשות, אני... אז גברת, למה את מעשנת? בגלל ככה, גברת, למה את מעשנת? כך, גברת, למה את מעשנת? כך, גברת, למה את מעשנת? כך. כל תשובה שהיא אמרה לי, אמרתי לה לא מדויק. לא מדויק, לא מדויק. בסוף היא אמרה דבר אחד. ואז כשהיא אמרה את זה מיד קמתי מכיסאי ומחיתי כפיים. היא אומרת לי, אולי בגלל שאני בורחת מהמציאות? איי, איי, איי! מחיתי לה כפיים. יכול לשתות את הכל למשל בגלל זה סוג שלי. בינגו! אבל גם סיגריות זה סוג שלי, נכון? בינגו! יופי! יופי! ידידי היקר, קוראים לי שוורצברגנדוביץ' ואני בורח מן המציאות. אני רוצה להגיד לך, זה היה בסמינר ביום שישי, השיחה הייתה ביום שישי, מוצאי שבת היא ניגשה אליי, אומרת לי, זאת הפעם הראשונה בחיים שלי שהצלחתי לא לעשן בשבת. אמרתי לה, את יודעת בזכות מה הצלחת?
בגלל שאת הבנת לבד שאת בורחת. היא הציעה את התשובה. היא הוציאה את הבעיה. היא הוציאה את הבעיה. למה אני עושה ככה? רבותיי, אם אנחנו נוציא את התשובה מעצמנו, אנחנו פותרים אותה. וככה אותו דבר בתקשורת בין אנושית. אם אני אשאל את השאלות הנכונות, אני אצליח להוציא תשובות מאוד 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 חזקות. הנושא הזה של כעס, הקשבה בזמן כעס, התשובה הכי אמיתית זה כל מקרה לגופו. כל מקרה לגופו. יש אחד ככה, אחד ככה, אחד ככה, אחד ככה. אבל הכי טוב לתת לבן אדם לשחרר כמה שיותר. רבותיי, זה קשה. ואנחנו חיים היום בדור שלא יודע מה זה שקט נפשי. עכשיו אתם בסוף ההרצאה. אנשים התקשרו אליכם. בונה, איפה לא היית זמין שעה? מה זה? אני מתקשר אליך, אתה לא זמין. מה זה? אני רוצה להגיד לכם עוד נקודה מאוד מעניינת, איך תראו שהמצב שלנו היום הוא הפוך, פשוט הפוך. אתן לכם דוגמה. חברות הביטוח יכולים לחסוך מיליוני שקלים. אם אנחנו נשים בכל רכב מין איתורן, וכל אחד יודע איפה הרכב נמצא, נכון? אז לא גונבים, לא יכולים לגנוב את האוטו, גונבים את האוטו מיד מזהים איפה הוא נמצא. הם בתוך האוטו. עכשיו, מה קרה? אם איזה פציינט אחד רוצה ללכת עד 3 בלילה לעבודה, נכון? הוא רוצה ללכת לעבודה. אז הפציינטית יכולה לדעת איפה הפציינט הלך, נכון? אז זה נקרא צנעת הפרט. עכשיו, אם זה נקרא צניעות, תראו, זה מעניין, זה. זה נקרא צניעת, צניעות, צניעת הפרט, זה נקרא, תנו לבן אדם קצת צניעות. שיהיה לו צניעות. אז בגלל הצניעות, אנחנו לא עושים כזה דבר. אי, חברות הביטוח יכולים להרוויח הרבה כסף. לא. עכשיו, מה העומק, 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 העומק של הדבר הזה? אני רוצה לעשות מה שאני רוצה. ויש פסוק מפורש שאומר, לתאווה יבקש נפרד. מה זה לתאווה יבקש נפרד? באה חברה שלך, אומרת לך, תשמי, אני הולכת לככה וככה וככה. את אומרת לה, טוב, בואי אני אבוא איתך. איך יודעים שבן אדם הולך לעשות בעיות? יש לו סידורים. הוא הולך לסידורים. איך אתה הולך לסידורים? אני אבוא איתך. לא, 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 לא. אל תבוא איתי, אני הולך לבד. אל תבוא איתי. לתאווה יבקש נפרד. בן אדם הולך לבד, זה מדליק נורה אדומה. איפה אתה עולה? לשחק את הדורסל. סידורים! היא אוכלת שמשקר, עולה לסידורים ולכם קוראים. נכון. זה מה שאני אומר. סיגלית, יש לך נפש תמימה. ברוך השם. ככה זה, זה, זה ה... איך אתה מדליק סידורים רק ישראל? את מה? זה בכל מקום שיש דברים. בעולם אין את זה. יש את זה בכל מקום שיש דברים. זה שמילה אחרת. את יודעת, עם ישראל, עם ישראל זה העם, כתוב שני דברים על עם ישראל. עם סגולה, וכתוב על עם ישראל, עם נבל ולא חכם. כתוב פרשת האזינו, עם נבל ולא חכם, וכתוב עם סגולה. מה זה? זה עם סגולה או עם נבל ולא חכם? רבותיי, יהודי שהוא טוב, הוא הכי טוב בעולם. יהודי שהוא רע, הוא הכי רע בעולם. זה גמרא מפורשת. גמרא מפורשת. כשיורדים, יורדים עד עפר. כשעולים, עולים עד למעלה. נכון, רוב האנשים שזכו בפרס נובל הם יהודים, לעומת המיעוט, והם עשו מהפכות בכל העולם וזה. וגם הפציינטים הכי גדולים. להסביר את החוכמה שהם סופרים מהדת היהודית, לוקחים את הכוח הזה, זה כוח, כוח המועיל, כוח המזיק. אם עכשיו אתה נותן לבן אדם כוח, עם אותו כוח הוא יכול לעשות 1, עם אותו כוח הוא יכול לעשות 2. בדיוק באותו... להרוס את העולם, נכון. הלאה. ידידי היקרים, למדנו החלה, למדנו הקשבה, מספר 3, שיקוף.
מה זה נקרא שיקוף? לשקף לאדם את דמותו בעיניים. עכשיו ככה, תראו. לכל אחד ממכם בבית יש תמונה. כאשר הוא עומד ליד מכונית, עושה ככה. מצא איזה מכונית, אתם זוכרים שהייתם ילדים קטנים? כן, הולך למכונית יוקרתית, שם את היד, מחייך כמו פיתה קרועה, ומצטלם ברוך השם הכל בסדר. הוא נהנה, ככה, נכון. הלכתם לאיזה דמות, הלכתם לא יודע מה, למונליזה, הלכתם לפה, תמיד את הורית תמונה. ידידנו היקר, מצטלם ליד התמונה. עכשיו תראו כמה דברים, כשאתם רואים תמונה, שצילמו אתכם בלי שרציתם. בוא נראה איך אני נראה. לא, לא, לא רוצה את התמונה הזאת, עזוב אותה, לא רוצה, לא רוצה, לא רוצה. שקף אותה. רבותיי, דבר מעניין ביותר. אני רואה את כל העולם ולא רואה את עצמי. הבן אדם שראיתי הכי פחות בחיים שלי זה הפרצוף שלי, נכון? אין, רוב 99% מהאנשים בעולם לא רואים את עצמם כמעט. את הפנים. בחוץ גם, אני מדבר קודם כל בחוץ. מבחינה חיצונית, מבחינה חיצונית. אם ייתנו לכם וידאו של עצמכם ליום שלם, ואתם תסתכלו על הוידאו הזה מהבוקר עד הערב, אתם תהיו מאוד מאוד נבוכים מעצמכם. כל המרצה שעומד ומדבר. בואו נה, תראה איך, מה אני עושה, תראה. תראה, תסתכלו בחתונות, שאתם לפעמים רואים את הוידאו של החתונה של גברת שושנה, או את הוידאו של החתונה מכאן, נכון? רואים את זה ככה. וגם בתמונות של חתונה. בן אדם בא להראות לכם תמונה של החתונה שלו, דבר ראשון הוא מחפש איפה אתה. הוא מחפש, זה לא מעניין אותי, זה לא מעניין אותי, או הנה אני. מצאתי את עצמי. חבר'ה, תראו כמה שזה, זה מעליף את הבן אדם השני, זה חוסר אמפתיה מסוימת. הבן אדם מראה לך את התמונות של החתונה שלו. איזה יופי, פשי, זה עציץ, איזה יופי, איזה זה, בואו נה, איזה יופי, כל הכבוד, כל הזה, כל הזה, כל הזה. אז אנחנו מגלים כמה אנחנו באמת רואים את עצמנו. עכשיו אני רוצה להגיד לכם נקודה מאוד קשה. אם יום אחד האדם יראה באמת, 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 כמה שהוא רואה את עצמו, הוא ייכנס לדיקי. דיכאון. הוא ייכנס לדיכאון. הוא יבין, אני רוצה להגיד לך, הוא יבין. הוא יבין שהנביא ירמיהו אומר, שבתך בתוך מרמה. אתה יושב בתוך מרמה, ופתאום הוא יגלה שאת הדבר הכי טוב שהוא חשב שהוא עשה בחיים, זה לא היה דבר טוב, זה היה דבר לא טוב. היה דבר בדיוק הפוך. כמו הסיפור שאולי סיפרנו אותו פעם אחת, שני אברכים פעם אחת נסעו ליפן. למה הם נסעו ליפן? לאסוף כסף לישיבה, ובדרך תוך כדי הזה, היה שם איזה רכב, קיבל מכה, טק, הבחור שקיבל מכה ברגל. קיבל מכה ברגל, נכנסו לבית חולים, עשו לו גבס. היה שם הבחור שכחד צדיק, אוהב לעזור לכל האנשים. אמר, יש הזדמנות עכשיו, שעד שגובסים את החבר שלי, אני אעשה עזרה למישהו. הוא הולך ומטייל בין המחלקות, מצא לו זקן אחד שקוראים לו לי. בדרך כלל 99% מהאנשים בסין או ביפן קוראים להם לי, בם, לי, גים, לי, כל מיני, זה נגמר בסוף בלי. ואז הוא ניגש אליו ואומר לו, excuse me, you need help, I give you something to drink. הוא אומר לו, צ'אנג טינג טינג סענרה. הוא אומר לו, מה? הוא אומר לו, צ'אנג טינג טינג סענרה. הוא אומר לו, מה, אני אעזור לך, תגיד, אתה רוצה שתייה, אני אקרא לאחות, אני מחייך, נחמד, הכל. הוא אומר לו, צ'אנג טינג טינג סענרה. פתאום הוא רואה שהאדם קצת מתחיל להיות טיפה אדום. הוא אומר לו, מה אתה צריך? הוא אומר לו, צ'אנג טינג טינג סענרה, צ'אנג טינג טינג סענרה. הוא רואה שהוא מתעצבן, הוא רואה שהוא מתעצבן. פתאום הוא נהיה עוד יותר כחול, הוא לוחץ, הוא רואה מה קרה משהו לאדם, איזה מזל שהגעתי בדיוק, עכשיו אני יכול להציל אותו. הוא לוחץ על הכפתור, לוחץ, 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 לוחץ. נו, מערכות לא מגיע, והוא לא רוצה לעזוב אותו. הוא אומר, אני יושב לידו, והוא צועק לו, צ'אנג טינג טינג סענרה, צ'אנג טינג טינג סענרה. ופתאום, אתם מכירים את הדבר הזה? בזמת. תמיד מגיעים הרופאים בדיוק מתי שהוא נפטר. והוא הגיע לשם. וכשהוא מגיע,
איי איי איי, מכסים שמיכה, הוא יוצא החוצה, יושב בצד. אחרי שעתיים מגיעה המשפחה. תגיד לי, מי היה לידו בשעה שהוא נפטר? אומרים לו, הנה זה, אתם רואים את ההוא שם, כן. אומר לו, תגיד לי, הוא אמר משהו לפני שהוא נפטר? בטח, הוא צעק כל הזמן, צ'קטיק פום סיונרה, צ'קטיק פום סיונרה, צ'קטיק פום סיונרה. המשפחה מסתכלת עליו ככה, רצו למנהל בית חולים. הוא ניגש לאיזה מישהו, אומר לו, תגיד לי, מה זה צ'קטיק פום סיונרה? הוא אומר, אתה מוכן לא לדרוך לי על הצינור של החמצן? זה, רבותיי, זה... זה נקרא שבטך בתוך מרמה. שאתה תגלה יום אחד בפנים, אבל זה מדרגה גבוהה מאוד. מדרגה גבוהה מאוד. אבל מי שמגלה את זה, מוצא לעצמו שביל יפה. שבשביל הזה הוא יכול ללכת. שביל הזהב. נכון, הוא שביל צר. ויש הרבה קוצים בצדדים. אבל זה שביל צר שאיתו אני יכול ללכת. אבל שאני יודע בדיוק מה אני עושה. שלא לחצתי על שום צינור חמזן, ואף אחד לא צועק לי צ'אנג טינג פום סיונרה. זה מאוד מאוד חשוב. דרך אגב, נזכרתי בעוד איזה משהו. אומרים שאם מישהו נזכר באיזה משהו, צריך לספר. היה פעם אחת אחד, עלה לגן עדן. הוא מגיע לגן עדן, יושבת שם פקיד. אומר לו, סליחה, אדוני, איך קוראים לך? אומר לו, קוראים לי מוישה. מה, המשפחה? הוא לוחץ על המשפחה, יש שם מחשב, עם אינטרנט, שם בגן עדן, הכל מסודר. מכניס את המחשב, אומר לו, סליחה, אדוני, אתה לא מופיע ברשימה. הוא אומר, מה זה לא מופיע ברשימה? אני עכשיו באתי. אומר לו, אדוני, אתה לא מופיע ברשימה, אני מצטער. אומר לו, תסתכל ברשימה של גן עדן. הוא לוחץ, גן עדן, שוורצברג, גנדוביץ', לא מופיע. אומר, רגע, אולי אתה בגיהנום? אומר, טוב, תבדוק, נו, הוא לוחץ גיהנום, שוורצברג, גנדוביץ', לא מופיע. אומר לו, אדוני, אני מצטער, לא יכול להכניס אותך לאף מקום. אומר לו, מה זאת אומרת, אתה לא יכול? צועק, יהודי. אוהד, אז בן, אומר לו, חכה רגע, קרא למנהל. מגיע לשם המנהל, אומר לו, מה הבעיה? אומר לו, תשמע, הגיע בן אדם. לא רשום פה, לא ברשימה של הגן עדן. אומר לו, איך זה יכול להיות? אומר לו, טוב, תגיד לי, באיזה קופת חולים אתה? אומר לו, אני בכללית. אומר לו, אלה שולחים לפני הזמן כל הזמן. אומר לו, אני שולחים לפני הזמן. כן, איי. איי, איי, איי. כן, אתה לא יודע אם לצחוק או לבכות כשאתה שומע כזה דבר. לצערנו. לצערנו, אבל זה מאוד מעניין. הלאה. שיקוף זה בעצם לנסות להראות לצד השני בלי לשפוט אותו, בלי לשפוט אותו. איך עושים את זה? פשוט כל מה שהבן אדם אומר, אתה אומר במה? במילים אחרות. בוא נעשה איזושהי דוגמה כדי להמחיש את הדבר. בואו מישהו יספר לי פה על איזה בעיה שיש למישהו. פעם אחת אחד הלך לרב. ואמר לו, שמע, הרב, יש לי חבר עם בעיה מאוד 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 רצינית. אז הרב אמר לו, אתה יודע מה תעשה? אמר לו, מה הבעיה של החבר? הוא אומר, שמע, הוא שלח אותי, אני אספר לך מה הבעיה, ואתה תפתור. הוא אומר לו, אתה תלך לחבר שלך ותגיד לו שיבוא אליי ושיספר לי שיש לו חבר, ואז אני אפתור לו את הבעיה. ככה הרב אמר. עכשיו רבותיי, בואו ניקח דוגמה לשיקוף כדי שזה יהיה טכני ודומיננטי. מישהו יספר לי איזה בעיה מסוימת, ואנחנו נעשה שיקוף תוך כדי זה. אני אעשה את השיקוף, הוא יספר את הבעיה. מי רוצה לספר בעיה מסוימת שיש בעולם? על ראש הגנב בוער הכובע. זה טוב מאוד, יושב. זה יש אישור, היא קיבלה אישור. בואו ניקח דוגמה מסוימת של בעיה. אוקיי, אוקיי, הנה רבותיי, בואו נעשה שיקוף. או, הנה מוישה. אני תמיד מתאהב בבחורות בלתי מוצלחות. אני מתאהב, אני מטלפן כל יום ואני... יופי, יופי, מצוין. מוישה, אתה איתי? יופי, רבותיי, תהיו רגע דקה אחת בשקט. ידידיי המנומסים בעלי החשיבה האינטליגנטית, בואו נהיה רגע דקה עם מוישה. אוקיי. מוישה, תספר לי בדיוק, תתחיל עם מה הבעיה. האמת היא שזאת אישה נשואה. ואני כמעט בטוח, זאת אומרת, אבל... מי זאת, אשתך? אני מדבר. כל פעם שאני מרים אליי את הטלפון, אני לא מקבל תשובה. עכשיו אני כמעט משוכנע שזה לא היא מרימה את הטלפון, אלא שזה בעלה מרים את הטלפון, והוא זה שקורא לי
צ'אנג טיק פום סיונרה. ואני כל הזמן כאילו, אני שואל את עצמי, אני מטריד אותה, אני לא מטריד אותה, אני כן מטריד אותה, אני לא מטריד אותה. תלפן, לא תלפן. וזה מנגר בי, לא טוב. זאת אומרת, בעצם מה שאתה מרגיש, שאתה כל הזמן... אני חושב שאנחנו אוהבים, כי ראיתי אותה פעם אחת. זאת אומרת, מה שאתה... רבותיי, רבותיי, רגע, בואו נעשה רגע דקה אחת. חבר'ה, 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 בואו נעשה עכשיו... רגע, רגע, רגע. בינגו, בינגו, רבותיי. רבותיי, הידידיי המנומסים בעלי החשיבה האינטלקטואלית. תנו לי בבקשה שתי דקות עם מוישה. רבותיי, מה שמוישה צודק מאוד. למוישה, מוישה בעצם אתה מרגיש בתוך הלב איזה מין תחושה תמיד לפני שאתה מרים את הטלפון, אתה מרגיש בלב האם כן להתקשר, לא להתקשר, ככה אתה מרגיש? מה אתה מחליט בסוף לעשות? מה אני מרגיש באותו זמן? מה אתה מחליט לעשות? אני מחליט לעשות? כן. אני מחליט, במקרה שלי אני מחליט לטלפן לחבר או לפסיכולוג ולהתייעץ איתו. יפה. איך אתה מרגיש אחרי שהתייעצת עם הפסיכולוג? באותו מספר. רבותיי, מחיאות כפיים למוישה. תחליט פסיכולוג. איך? יופי, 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 מצוין. יופי. כן, כן, כן. רבותיי, תראו, מוישה, אתה בעצם, רבותיי, מוישה, אתה מרגיש בעצם שאתה חסר אונים? אני מרגיש חסר אונים מאוד, כן. יופי, מצוין. ואתה מרגיש בעצם שגם הפסיכולוג שאתה מדבר איתו לא עוזר לך? כן. אוקיי. אתה מרגיש צורך מאוד חזק לדבר עם מישהו בשעה שאתה נכנס למצוקה? קודם כל אני רוצה להגיד שמאוד מאוד מצחן בעיניי הנושא הזה שאתה מבין שהצורך להתייעץ הוא צורך חשוב כדי להתקדם בחיים. נכון, משה? מצוין. זאת אומרת, אתה מאוד מאוד מרגיש שיש לך איזה בעיה, אתה מיד פונה לעזרה. ולדעתי, זה דבר עצום וגדול שיש באישיות שלך. שאתה מבין שיש אנשים שהם מאוד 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 מקצועיים, ואז אתה פונה אליהם לקבל עזרה. לדעתי, משה, אם אתה תמשיך בדרך הזאת, בטוח ובטוח בטוח שאתה תמצא איזשהו מענה למבוכה ולתסכול שלך. אתה חושב שאתה תמצא? רגע. אתה חושב שאתה תמצא פתרון לבעיה שלך? אתה חושב שאתה תמצא? אני חושב ש... אתה מנסה לשכנע אותי שאני אמצא, כן. אני בקטח הזה... אתה חושב שאתה לא תמצא? אני לא חושב שאני לא אמצא, אני אמשיך לנסות, אבל... מה אתה חושב, שאתה תמצא בסוף או לא תמצא בסוף? אני שואל את עצמי, בוא אני אגיד לך לשאלות הספציפיות שאני שואל את עצמי. א', אם לעזוב את אותה אהבה, שהיא נשואה ואולי בכל זאת אני כאן טועה. השאלה השנייה שלי, אם להחליף את הפסיכולוג שאני סתם זורק על הפסיכולוג. והדבר השלישי, אני מסוגל לפתור בעצם את הבעיה בעצמי. זאת אומרת, אתה מודה באיזשהו מקום שיש איזה בעיה אצלך. בהחלט. אוקיי, יפה, זה כבר התקדמות. אתה יכול להגדיר לי את הבעיה? האם הבעיה שלי? כן. אני יכול להגדיר את הסימפטומים, את התחושות שלי? לא, את הבעיה עצמה אני לא יכול להתמקד עליה. אתה לא יכול להתמקד עליה. אתה חושב שאפשר למצוא פתרון בלי לדעת מה הבעיה? לא. לאן אני צריך לחשוב מחשבות קטנות, ואני אגיד לכם מה אני יכול לחשוב. אתה מבין אותי. אני יכול למצוא את הפתרון בלי לדעת את הבעיה. אני חושב שזו דרך ארוכה, ואני חושב שאני יכול לדלג על עד שלמציאת הנושא של הבעיה. אני צריך לתפיסת הדרך. אתה חושב שקפיצת הדרך זה דבר חיובי או שכדאי להתמקד? אני חושב שקפיצת הדרך במקרה הזה זה דבר חיובי. למרות שזה סוג מסוים של מה? בריחה. עכשיו, רבותיי, מחיאות כפיים למוישה.
בואי שישב, תודה רבה. רבותיי, שמתם לב לאינטגרציה שהייתה פה? אם תשימו לב, אני שפטתי את מוישה? לא. לא. שאלתי אותו שאלות? כן. הוא שאלות מסוימות שהן שאלות מועילות. ובעצם שימו לב שבסוף הוא בעצמו הגיע לאיזה סוג מסוים של מסקנה, שמה? או שהוא ברח מהמציאות, או שנתתי לו לחשוב לבד. ידידה היקרים, היה מאוד מאוד נחמד להיות איתכם, ובעזרת השם בסייעתא דשמיא נפגש בזמן הבא בחוויה. תודה רבה, ונפגש בפעם הבאה. תודה רבה, להתראות.